הכנה לשינה. זוהר לעם, בלק, מאמר סיחון ואוג, סעיף 7. יש לנו לשים הלב לאמונת הקדוש ברוך הוא, שכל דבריו דברי אמת ואמונה רבה. וכיוון שאמר דבר, נעשה כולו. וזה האדם צר הלב, אם אמר שלכמה שנים ולכמה זמן יושלם זה וכך. הקדוש ברוך הוא, לפי ממשלתו, שכל העולמות מלאים כבודו, כל שכן שהוא כך. דבריו של אדם קטנים הם, וכל דבריו הם לפי שעה, וכך הוא עצמו, לפי שעה כצל עובר. אבל בתשובה ובתפילה ובמעשים טובים ובדמעות רבות הוא קדוש. כי הרב והעליון על כל העולם מאיר אורו ומצמצם קדושתו אל האדם לעשות רצונו.